My birthday. You know, I'm trying to make this the most peaceful suicide since the history of misery. הבת של אתי ריבלין. שלום, מה שלומך? נעים מאוד. כן, נעים מאוד. מדהים. מוצא חן בעינייך. יופי, תודה רבה. יש לך כמה דקות? בשבילך? כמובן, את ריבלין. אני הכרתי אותך כקריקטוריסט, אתה מפורסם בכל העולם. איך מגיעים מקריקטורה ליצירה הזאת? המוטיב מתמשך מסביבי ולעולם, ובכל מקום הוא מתאים את עצמו לחומר שבו הוא נשאר. למשל, למעלה זה קנבסים, מהתקרה זה קנבסים. נמשך למטה, הופך להיות שטיח. אותם הצבעים ואותם אותה דוגמה. ככה הוא ממשיך אחר כך ויוצא עם התורה שם על הדלתות של הכניסה של האום, אלה הדלתות המרכזיות של האום, ושם יוצא החוצה לרחבה, משם יוצא לפלאזה של האום, יורד במדרגות, זה מאות מטרים, ומשם עובר לאי השכן, ומשם זה ממשיך לצ'ילי, לקוריאה, לעולם. אז חובק עולם. אני שייך למשפחה, ואת שייך למשפחה, שצריכים להיות מאוד מאוד גאים בה. זו משפחה שמסוגלת לכל, כיוון שהיא משפחה יצירתית. ההשראה זה בעצם המשפחה? בהחלט משפחה. תראי את רבי יושע ריבלין, תראי אפילו את החזן ריבלין, תראי את כל הריבלינים, כל הריבלינים שאני מכיר, ממש בלי יוצא מן הכלל, הם אחד-אחד אנשים יוצרים, כל אחד בשטח שלו. 200 שנה זה לא צחוק. והשורשים הם שורשים של אמת. החום והגאווה להשתייך לשבט הזה, הריבליני, זה כיף לא נורמלי. האם יש לך כהוא זה רגע של השתייכות פה, בניו יורק? לא. פה הזרות היא טוטלית, פה הזרות היא רבת ממדים, מכל צד שלא תקשי את זה. אתה מרגיש שאתה מצליח בארץ לגשר על הניכור? אני חושב שכן. אני ממליץ מאוד, תני קפיצה, תיפגשי עם אנשי המשפחה, תיפגשי עם הרב פורוש, תיפגשי עם יושב ראש הכנסת, גם כן ריבלין, בחור חמד. נשמע גדול. נשמע גדול. תודה רענן. יופי, להתראות.
פסגת הר הצופים אשתחווה רחפיים מעל פסגת הר הצופים שלום. החורבה הייתה המקום המיוחד אשר זה המרכז, הרגישות והתחושה שזה חלק מנשמתנו, שאתה חורבת רבי לחסיד. הופתעתי. הייתי מורגש מאוד לבוא לכאן. נזכרתי איך שהייתה החורבה, נשק את האבנים. החורבה היא סמל לחזרתנו לארץ. היום הקימו את החורבה מחדש. פעם ראו היהודים שהגיעו לארץ והיו מתי מעט, אבל רוב בירושלים, בהקמת החורבה, את הקמת בית המקדש הקטן, כסמל מול הר הבית לחזרתנו לארצנו. אלה הם תלמידי הגר"א שבעלייתם ארצה, בעלייתם ארצה הם מימשו את חזון המדינה היהודית, והם בעצם חלק מהגוף, הקורפוס הגדול היהודי, שקיים את החזון הציוני לקיום זכותנו בארץ הזו. מה אתה יכול לספר לי על המשפחה? סבא ראובן, ראש הכולל כל הכוללים. האבא שלו, יוסף יואל, שהוא סבא של אבא שלי, ראש הכולל כל הכוללים. רבי הלל מביא את השיירה של 250 משפחות ומנהיג אותם לבוא לארץ. שערי בנפשך, 120 שנה לפני הרצל, אמר הגאון מווילנה ליהודים זכות קיום רק אם יחזרו לירושלים, רק אם יחזרו לציון. זאת אומרת, הוא לפני שידע בכלל על הרצל ועל משפט דרייפוס ועל הסכנה העורבת שצריכים לעלות לארץ לא מתוך מצוקה, אלא מתוך דבר שהוא הכרח לעם היהודי לקיים את עצמו. ולכן יש לנו גם פה ראשוניות וראייה מוקדמת. מעל פסגת הר הצופים שלום לך ירושלים באלפי ברכות. הגאון מווילנה, הגר"א, ואמר לחסידים שלו, לתלמידים שלו, קחו את הפקלאות שלכם, תעלו לארץ ישראל, תתחילו לקנות אדמות ותעשו חקלאות. לא דיברו על ציונות במובן שהרצל, אבל זה הרבה קודם. והוא אמר, ב-1840, שנת התור, מה שנקרא תסריש, זה ההתחלה של משיח בן יוסף. היישוב בירושלים, במרץ, וזה כלל 12 שכונות בזו אחר זו על פני 20 וכמה שנים, התחיל עם הבית הראשון. של רבי יושע ריבלין, הסבא שלי. שהוא זכה כאיש המשפחה ריבלין, אשר היה הסמל של הפעילות הרבה המבורכת לבניין ירושלים. בנה את השכונות האלה, מהשכונות האלה. אנחנו גדלנו ואנחנו הגענו שירושלים הייתה לעיר ואם בישראל. הרב מנחם פורוש. לידיעתך, הוא היום זקן משפחת פורוש, נכד של אחיו של רבי יוסף ריבלין, שכאן השלט אומר שזה הרחוב על שמו, והוא היה שבנה את הבית הראשון כאן במקום שאנחנו יושבים, בנחלת שיבה. זו ההתחלה של נחלת שיבה. סבא יושע, בוני השכונות, הוא היה הדוגמה, הוא סלל את הדרך. כשרכשו את הקרקע הזו, שאנחנו, את ואני עכשיו יושבים עליה, ויכלה לקבל את הקרקע הזו רק אישה שהתחפשה לערבייה
והיא הייתה יהודיה מחברון. סבתא לבית הורוביץ נשלחה על ידי בעלה כדי בעצם לקנות את כל האדמות של נחלת שבעה. והיא נשבעה לעותומנים, לטורקים, שזה הולך להיות שדה מרעה, המקום הזה. זאת הסבתא שהתחפשה כערבייה? כן, זאת הסבתא. זאת הסבתא. אז אולי מזה בא המשחק אצלי, אני לא יודע. מזכרת משה פה היא גרה עם כל האנשים הצעירות האלו. אה, הצעירות אז. איתו, ילין, רחל, מן. אבי נולד בעיר העתיקה, משה מן. יושר ריבלין בא ושכנע אותם לבוא למשכנות, שכונה שרק התחילה להיבנות. שזאת השכונה פה? שזאת השכונה פה. חי מן, סבא של אבי, שהיה ראש ישיבת המלמדים בעץ חיים, מאוד פחד. ואז חי מן ביקש מיושר ריבלין לגשת ליעקב מן. והוא שכנע אותם לבוא לשכונה. ובאמת הרבה מאוד מבני המשפחה גרו פה. הם נחנקו במקום, בעיר העתיקה, בתוך המסגרת, בתוך החמות. הם רצו לפרוץ החוצה, הם היו אמיצים, אמיצים שבאמיצים. תחשבי הרי, בעיר העתיקה, בלילות היו סוגרים את השערים, כדי ששודדים ופורצים ואנסים, ואינני יודע מה, לא יפרצו כל האנשים הזהבים שמסביב. משפחת ריבלין זאת משפחה שכשהיא רואה גבול, יש לה אתגר איך אני עוברת את הגבול הזה. המשפחה הזאת היא משפחה של מאבק לאורך דורות על דורות על דורות על דורות. דוד, אתה היית קונסול הכללי בניו יורק וממייסדי גלי צה"ל, ואני מבינה גם דור שישי בארץ, יליד ירושלים. למה אנחנו פה בעצם בנחלת שבעה? רבי יוסף ריבלין, רבי יושב, ושבעת חבריו למשל, כן. הם הצטרפו יחד באותה מגמה, באותה כמיהת נפש, ליישב את ירושלים בדרך בניין ירושלים, לפתח את היישוב, וזה יתקיים. אני השתייכתי לקבוצה הזאת, הייתי חבר באצ"ל, ארגון ישראל לאומי, ושם הטיל עליי תפקיד. תפקיד שעד היום, כשאני נזכר בזה, כל כולי חרדה. החל עבדתי לעשות את זה. אני הייתי בא בבית הכנסת זיכרון משה, שם למטה, בתחתית בית הכנסת. ונתנו לי דינמיט, ושמתי את הדינמיט בספר שלי, בגמרא, והלכתי לזכור משה, עד לחורת רבי לחסיד. ליד הדלת הכניסה לחורת רבי לחסיד, היה למשפחת בן זמין חנות של קמח, ואני נכנסתי לפנימה, והייתי רוצה להיות בטוח שאף אחד לא רואה אותי, כשאני כבר פנימה, באתי פנימה, ושמעת שם, שם, עמד שם הבחור, ולקח את זה, בחן את זה, נותן לי פעם נשיקה, איך שהתגברת, איך שבאת. מאיפה הכוח? מה דחף אותו לעשייה הזאת? כל האחים של אמא וגם האחיות, הם היו שייכים לארגון האצ"ל. ובבית היה סליק, והיו בערבים, היו יושבים ועושים ישיבות, ושמו שומרים בחוץ, אם הבריטים יופיעו פתאום, ולילה אחד אכן הם הופיעו, ואז אשר אמר לאמא מהר, תכניסי בחזייה רימון ואקדח, ותעשי את עצמך ישנה, וזה עבר בשלום. מאיפה המצלב לעשות דבר כזה? התחושה הזאת, לדעת, שלמען קיומנו בארצנו, הייתי מוכן לתת את חיי. יש איזושהי בעירה פנימית כזאת, שאני לא יודע איך להגדיר אותה בדיוק, שהיא אם היא לא נותנת לך להרים ידיים. קבצנים בפינה אני צועק בכל העיר שיסתכלו עליי
רק עליי. אני באתי והאחים שלי באו מבית עם הרבה מצוקה והרבה עוני. סבא שלי התגייס לצבא הטורקי בין השאר כדי שהוא יוכל להביא פת לחם הביתה, אבל תמיד היו מספר עיתונים שהיו מגיעים כל בוקר. אבא שלי חשב שצריכים להיות עיתונים מכל הקשת הפוליטית כדי שבני המשפחה שלו לא יהיו נעולים בכיוון אחד, אלא שהם תמיד יוכלו לבחור את דרכם. זה היה על חשבון, אני חושב, פרוסת ריבה נוספת שיכולנו לרכוש באותו זמן. איך מגיעים בעצם מרקע של מצוקה ורעב לדחף ולתשוקה ולאומץ להגיע לאן שהגעת? אני תמיד זוכר שכל מבצע של העיתונים, הארץ, עיתוני הערב, שהיו מפרסמים איזושהי סדרת ספרים, כתבי שי עגנון, הספרים האלה היו מגיעים אלינו לאותה דירה שבקושי היה בה מקום לשים שם את המיטות לישון, אבל היה שם קיר עם ספרים, קיר שמחוסר כולו ספרים. את זה אני זוכר עד היום. דניאל ותומר, סבא מספר איך הוא גדל בלי פת לחם אבל עם עיתון ביד, במציאות קשה של רעב, ולאן הוא הגיע היום? להיות מה? שופט עליון. נכון. ואיך אתם מרגישים עכשיו את הילדות שלכם? אותו דבר? לא. מה שונה? שאנחנו לא רעבים ואנחנו לא עניים וגם לא עשירים. זכור לי סיפוריו מתקופת הטורקים. הוא היה אז ילד והיה כנראה תקופה מאוד מאוד קשה בירושלים. מלחמת העולם הראשונה התחילה והטורקים היו בארץ והיה רעב מאוד גדול. אנשים גנבו אחד מהשני, כך הוא סיפר, אכלו עשב, והיה באמת תקופה מאוד קשה. את שאלת אותי מאיפה הם חיו. היה לי אח הבכור שגם הוא יצא מכלום ונהיה עשיר. זה אבא של ליאורה ריבלין, השחקנית, היא בת אחי. והוא היה שולח להם כסף. אילולי יוסף אחי, אני לא יודעת איך כל האחים היו מסתדרים בכלל. אבי נפטר בגיל מאוד צעיר. ופתאום כן ישבתי וחשבתי מה זה האבא שלי הזה. הגעגוע למשהו. שאף פעם אותה לא... שכבר כמעט שכחתי אותו. אצל אבא זה היה עניין שכמו שאביו עליו השלום, יוסף ריבלין שבנה את כל השכונות פה, הם רק רצו לתת. הדסה, אישה נהדרת, הייתה צריכה להכיל לא רק את 9 ילדיה, אלא גם כן, וזה עם כל העוני והדלות שהיה, כי כמו שאמא אמרה, הוא לא לקח שכר מהתלמידים, והייתה מכינה קציצות, ממלאת, פה היה סליק, והאסף כיסה את הסליק בגינה, ומזה היא הייתה מכינה קציצות לכל האורחים ולכל הילדים. והם הילדים כעסו, כי להם לא היה מספיק אוכל. אף פעם לא הייתה לנו דלת סגורה. תמיד, אם אבא אמר, אם יש מישהו שרוצה לבוא לגנוב אצלנו, שייקח כאימא. מה שאני לומדת זה שבמשפחה שלנו כל אחד מקבל ואז מעביר הלאה לבא, בין אם הוא נזקק או לא, ממשיכים את הנתינה, וזה פשוט מדהים, וזה כל כך כיף לשמוע. היא הכילה פה את השכונה, מי שהיה חולה הייתה הולכת לדאוג לו, הייתה אומללים בשכונת כנסת, הייתה מטפלת בהם. בלי חשבון. מי שהיו הג'דות, זה היו הנשים הריבליניות. הנשים הריבליניות, אשר הם אמרו, אם אנחנו לא נעזור זו לזו, ונעזור למסכנים, הם אלה שהמציאו את הרעיון האומר שחברה שלא דואגת לחסרי הישע שבה, אינה ראויה לקרי חברה. ואת צריכה להיות גאה שאת ריבלינית. כי היו כאן כמה מוסדות. היה עזרת נשים, שהוא היה בית חולים מיוחד לאנשים, אשר הם לא היו איי-איי-איי. אמא שלי זכתה להיות אחת מהעובדות המרכזיות והמנהלות המרכזיות של העניין הזה. משפחת ריבלין היא משפחה קצת מצ'ואיסטית. מאיזה בחינה? זה מקום שנשים היו מאוד קטנות. אני חושבת למעט כמה אולי, אני יודעת. בוודאי ריי ריבלין, אמא של רובי ו... סבתא של אבא שלי. תחשבי על סבי וסבתי, אישה שנולדו לה 22 ילדים. מישהו שאל אותה אם זה מה שהיא רוצה? היא בגיל 50 כבר לא היה עם מי לדבר. אבל פרוילין חנה ארנקן,
בת הברית הנצחית שלך. שהפגישה איתך הייתה סוף הילדות שלה. ומאז היא בן אדם שלם. היא שומרת בקנאות על השירים שלך. ועל הזיכרונות הכי מתוקים של איש שאין בעולם מישהו עם תוקה למחשבה כמו שלו. אני התחלתי בעצם בגיל 12 במחזה של ברטולד ברכט, חזיונות סימון משאר בהבימה, כשהוא דרש ששחקנית תגלם את התפקיד הראשי. איך התקבלת בגיל 12? איך מצאו אותך? ראיתי מודעה בעיתון והלכתי לעשות בחינה והתקבלתי. וההורים תמכו? אני סיפרתי להם רק לאחר מכן. אחרי שהתקבלתי והיו צריכים את האישור, אז סיפרתי, ואני חושבת שאבא שלי, ראיתי אותו זורח, וזה היה הרבה בשבילי. דיברה עם בחור, ואחר כך רקדה איתו. אלוהים ישמור מאחורי הגב של ההורים שלה. זוכרת את פלורה בת יוסף אללוף, האח שלה מתקן תנורים, שנתנה את הבתולים שלה לבחור, והוא עזב אותה ונהייתה משוגעת, הייתה מסתובבת ברחובות, מושכת לילדים קטנים באוזניים. היה איזה שוויץ כזה שהיה לי לפעמים קשה איתו. יחסית למשפחה, אני בן אדם די ביישן. זאת אומרת, לפעמים אני מתפלה איך אני עובדת במה שאני עובדת. איך נפל פינגווין בשכונה שלנו? ושימותו כל מי שמסביבו. ימותו. אז כנראה שזה מההתחפשות הזאת של הגברת הורוביץ, שבאה לקנות את האדמות כאן, בנחלת שבעה, מאז זה רודף אותי ואני מתחפשת. המשפחה החבה, שהיית כל כך גאה בה, לא הצלחתי לשמור לך עליה. נכשלתי, אימא. הצגה אחת נקראה ירושלים המאוחדת, שם זמני. וזה סיפור שקשור למשפחת ריבלין, כי להצגה הזאת הגיע לייזי ריבלין ורובי אחיו עם אימם. ובסוף ההצגה, שהייתה הצגה מאוד פרובוקטיבית, אנטי איחוד כאילו של ירושלים, פנה אליי אמר ריבלין ואמר לי ככה, היה לו קול מאוד מאוד צרוד והוא אמר, ספי, יש לך שתי אפשרויות, או לעזוב את ההצגה, או לעזוב את המשפחה. דבר ראשון עשינו תרגילים. חימום. ואחרי תרגילי חימום הייתה גם אחת שלימדה אותה לשאוף בהתחת, וסס אמר לה שהוא יכול רק לנשוף. היצר השחקני שבי היה גדול מהיצר הלאומני שבי, וברגע שקצת השתתק, אמרתי בי, לא, ואז אמרתי, אז התחלתי לצעוק לקהל, טקסט שלא היה בהצגה. וכאן יהיה בלפסט. אמרתי, בלפסט, וזה עשה, הדליק את האש מחדש, ושוב מכות ושוב צרות, ושוב חלק יצאו והפגלתיות, ושי בלדד רץ לפניי, ואני הרמתי, ישבתי על כיסא, אז אני הרמתי את הכיסא, והוא לסוג ועזב את הקהל, את הבמה ואת האולם, ואז כשנהיה סוף סוף שקט ונשארו חצי מהקהל, אמרתי, ואתם רואים, עובדה שאי אפשר לדבר פה, והכל התחיל מחדש, וההצגה הזאת התפוצצה לאלפי חלקים. מה את עושה? אני שחקנית בניו יורק. גדלתי בניו יורק.